שלום חברים, שמי גיל סיגל ואני רוצה לחלוק עמכם את הניסיון שיש לי בליווי אתי והתנהלותי של חברות וארגונים גדולים בישראל. התחום הזה שנקרא קונדקט בעצם בוחן את הדרך שבה חברות קונצרנים מטפלים בסיכון של יחסי לקוח חברה. עכשיו לקוח זה יכול להיות מבוטח זה יכול להיות מטופל, זה יכול להיות אה, אה, קליינט, זה יכול... כל מי שצורך את השירות שלך, אל, מי... אל מול מי שנותן לו, מעניק לו, חברת ביטוח, בנק, אה, קונצרן מזון, חברה ממשלתית, עירייה וכדומה. במשולש הזה של לקוח, חברה ומוצר שעובר, יש הרבה מאוד סיכונים אתיים, סיכוני התנהלות, שכאשר הם מתממשים, זה יכול לרסק חברה, זה יכול לרסק תאגיד. דוגמה, יושב נוסע סיני בן 68 על טיסה של יונייטד. יושב, חגור, מגיעים שני גברתנים ואומרים לו, אדוני, יש אובר בוקינג בטיסה, אנה תרד. אומר להם אותו נוסע סיני, וזה חשוב, אני רופא, אני בדרך לכנס, אני לא יורד, אני כבר יושב כאן, שילמתי על הכרטיס. אומרים לו הגברתנים, חביבי, כתוב בכרטיס בפונט 4 למטה, שבמקרה של אובר בוקינג, ניתן להוריד אותך מהטיסה. הנוסע הסיני כמובן מתנגד, אצל האמריקאים אין חוכמות, ותוך דקה הוא מחוץ למטוס, כשבינתיים הוא שבר שלוש שיניים, זעזוע מוח ודימום. הכל מצולם, הכל משודר בטלפונים ניידים ולכל העולם. מה קרה למניה של יונייטד? זה הלוס הכי גדול ב-24 שעות בהיסטוריה של הוול סטריט. חרמות, ביטולי טיסה, כל האגף האסייתי בארצות הברית מחרים את הטיסה, את החברה הזאת. עכשיו, אם אני שואל אתכם מראש, האם אירוע שכזה הוא צפוי? ודאי, כי אוברבוקינג זה חלק מהשגרה של אותה תעשייה. האם את הסיכון הזה אפשר היה לנהל בצורה טובה יותר? בוודאי. אבל... יבוא המשפטן ויאמר, רגע, אבל כתוב בחוזה שאפשר באובר בוקינג להוריד נוסע ממטוס. וזו התשובה של הקונדקט. זו התשובה של הניהול האתי, המושכל של סיכונים לחברות גדולות. יש לך סיכון, מה שכתוב בפונט 8 או בפונט 4 של החוזה הוא לא חשוב. מדוע? כי המשפט, הדרך שבה תימדד, זה כבר לא בחוזים. זה הדרך שבה אתה מנהל את הסיכון אל מול הציבור, אל מול הדעה שבוחנת את המעשה שלך. עכשיו, על זה אני מוסיף עוד קומה, והקומה הנוספת היא הרגולטור. הרי לכל תעשייה חשובה היום יש רגולטור, המפקח על הבנקים, המפקח על הביטוח וכולי. הרגולטורים הללו, גם הם לא נאחזים באותיות החוזה. הם בוחנים מה לקוח רוצה לקבל, מה הוא מצפה לקבל. במקרים הללו, כשאתה, כקונצרן, כחברה, מתנהג שלא על פי מה שמצופה, למרות שזה אולי עדיין חוקי, הענישה כלפיך תהיה בכל המישורים. תהיה ענישה כלכלית על ידי הציבור, על ידי הלקוחות שלך, אבל היא עשויה להיות גם סנקציה רגולטורית. ומי שלא מודע לכך, הרגולטורים בישראל הם היום על סטרואידים. הם מאוד פעילים, הם מאוד מקשיבים קשב רב לקול הציבורי, ויוצרים רגולציה מתאימה. אמור מעתה, כשאתה כקונצרן, כחברה, מתנהג שלא על פי מה שמצופה ממך, אתה לא רק עשוי לחשוף סנקציה כלכלית מהלקוחות שלך, מהמבוטחים שלך, מהמשתמשים, באתרים שלך וכולי, אלא גם להיות הזרז לחקיקה. הדוגמה, נורא פשוט. ניסיתם פעם, לפני שלוש שנים, לקבל תשובה מקו שירות בחברות גדולות, כמו, אני לא אגיד שמות, זה לא, זה לא להסתבך בשום תביעה של לשון הרע, אבל חברות גדולות היו מייבשים אותנו על הקו עשרים דקות. פה, היום כבר אי אפשר. למה? כי יש חוק. מה? השש דקות. שחייבים לענות תוך שש דקות, אבל העובדה שנזקקו לחוק מלמדת שבהיעדר החוק, הגופים האלה עשו מה שהם רוצים. ועכשיו אני שואל אתכם, האם כרגע זה יעלה להם הרבה יותר? התשובה היא כן, כי הוא צריך עכשיו לתחזק את המערך של הטלפונים, והוא צריך כרגע לקבל סנקציות כשהוא לא עומד בשש דקות, ותביעות, וכתיבה בעיתונים וכולי. זה בדיוק המקום שבו חוסר ניהול... פרו-אקטיבי של הסיכונים לקונצרנים, חוזר חזרה לתעשייה כולה. וכן, מסר חשוב כאן, אני יכול להיות חברה קטנה או בינונית, אבל על הכתפיים שלי עשויה לשבת תעשייה שלמה. ואם בהתנהלות שלי אני מרגיז, אני פוגעני, אני מתסיס, יכולה להיות תגובה כלפי כל התעשייה. אמור מעתה, יש פה יחסי גומלין לא רק ביני לבין הלקוחות, אלא ביני לבין העמיתים שלי לתעשייה. עכשיו, אם אנחנו רוצים לנתח את מפת הסיכונים, אנחנו כאנשי מקצוע שמנהלים סיכונים לתעשייה, לתעשיות, לחברות, לקונצרנים, אנחנו עושים שני דברים. אנחנו עושים ניהול סיכונים פרו-אקטיבי, שבו אני מתבקש לראות התנהלות ולבחון האם יש בה... איזשהו מרכיב של סיכון, ויש ניהול סיכונים רטרואקטיבי. אני לוקח אירוע שקרה ומפרק אותו, כמו שאומרים החבר'ה, מפרק אותה עם אימא שלו, כדי לראות איפה כאן יש תקלה. קחו שוב את האירוע של המטוס ב-United, תראו כמה שורות של תקלות התגלגלו כדי שהאירוע המטופש הזה יקרה. מה, לא יודעים שיש over booking? מה, אין אפשרות לדעת כמה נרשמו לטיסה? איפה עוצרים את הנוסע? עוצרים אותו בבית? שמע, אתה בדרך לשדה, אבל יש overbooking? בגייט? איך הוא בכלל עבר את הגייט? מה הצעתי לו כפיצוי? למה בכלל הגעתי לפיצוי אל מול אופציה של פאן? אתם יודעים שהיום בתעשיות, חלק גדול מהניהול של לקוחות זה בגיימיפיקיישן. אני ממשחק את היחסים. משחוק מלשון Having Fun. אז למה במקום... לריב עם נוסע, למה לא להפוך את האירוע של אובר בוקינג לאירוע של פאן? יש הרבה רעיונות כמו מכירה פומבית והטלת מטבע וזריקה של דארץ, לא משנה כרגע איך, אבל אפשר להפוך אירוע של אובר בוקינג לאירוע שמייצר תועלת ולא יוצר ערך שלילי לחברה. אבל זה מגיע לערך שלילי כשלא חושבים ולא מנהלים את הסיכונים בצורה ראויה. אז אמור מעתק, אם אתה השומע את השיחה הזאת. ויש בידך אפשרות להשפיע על ההתנהלות של החברה. זה לא nice to have, התנהלות של אתיקה וקונדקט עסקי זה must, משום שהסיכונים שאתה תחווה, הם ענקיים, הם יכולים לפעמים למוטט חברה. תחשבו עכשיו על פולסווגן, שכרגע חוטפת בכל מדינה בעולם תביעות בגין הטייה של מבחני הביצועים של הרכבים בנוגע לזיהום אה, סביבתי. לא יעלה על הדעת. ואם היית שואל את מנכ״ל פולסווגן, שנייה לפני, תגיד, אתה מבין שאם זה יתפרסם אז, שנמשיך? הוא אומר, בשום פנים ואופן, מצוין. את זה צריך לעשות בכל חוליה וחוליה של העיסוק בחברה שלכם. עכשיו, הדרך שבה אנחנו מנהלים את הסיכונים, כאמור, שהיא גם רטרואקטיבית, מה כבר קרה, בואו ננתח, ומה עלול לקרות, מחייבת את שיתוף הפעולה של... הגורמים השונים בחברה. אז כשיועצים כמונים מגיעים לחברה, אנחנו מבקשים או מצפים מהם לראות בתהליך הזה, תהליך שמשדרג את החברה. אבל זה לא מקסתח, אלא זה תהליך שמעצים את היכולות של החברה להגשים את המוטו העסקי שלה, תוך גיוס הלקוחות לצד שלה, ולא ליצור את אותה אווירה לעומתית. אז זה לא nice to have, אלא זה must. והסיכום של כל הדבר הזה בעצם מגיע למקום שבו בראייה עסקית טהורה, ניהול הסיכונים של יחסי לקוח, חברה והתנהלות, מבטיח לחברות שעומדות בכך שגשוג והצלחה, לא רק שנמדדים בכסף, אלא באמון הלקוחות ובחוסר אלימות של רגולטורים. והראיה, שחברות גדולות בעולם, ותכתבו Conduct Analysis, ותראו שרוב החברות הגדולות נכנסו לתהליכים כאלה וכותבים לעצמם Code of Conduct, COC, Code of Conduct, שבאמת, באמת משקפים את הרצון לנטרל את הסיכון, אבל לא רק ברמה של נגטיב, אלא גם ליצור את הערך החיובי, את הפוזיטיב לחברה, ובעיקר למי שמשתמש ונהנה מהשירותים, לא רק בחברה עצמה, אלא כאמור לתעשייה כולה. מקווה שהחכמתם ונתראה בהמשך. תודה.